הולכים להיות 3 דקות עם חתולה. רגע, אם אני אחלה אותו, עכשיו הולכים... אתה בא? יושבת. כן, כתב קרה שלי. ממש. ממש נעים. מדורה, אש, מדורה, תחתונים של המורה, אש, מדורה, תחתונים של האישה. כלב? בואי, נאיה. בואי. תכף תבול. אש, מדורה. כלבה טובה, כלבה חכמה. אני עוד מעט 10. כלבה טובה, חברה הטוב שלי. למה שהוא בבולבול? כלבה טובה. איך? אני לא הייתי עושה את זה. שאם אני הייתי כלב, כלבה טובה. אני כלב שהוא פיקקי, אין לו מה לנגב, יש לו את הרצפה. כלב שלי, חמוד. לא נשתי נדי. כלבה שלי, המדינה שלי.